גם השבוע ארבעת המנטורים המשיכו את החיפושים אחר הקול הגדול הבא והקשיבו לביצועים של מתמודדים מבלי לראות אותם. המתמודד עומר טל, שביצע את השיר יום חולין, לא הצליח לגרום למנטורים להסתובב, אבל קיבל מהם אהבה ענקית אחרי שהם גילו את הקושי שלו בדיבור. מאוד שלם עם עצמי, ואני יודע שאני שווה... גם את הגולשים בפייסבוק עומר ריגש מאוד, ואפילו נפתח לו דף מעריצים. שיהיה בהצלחה, עומר. תודה רבה. האודישן של רועי אדרי הסעיר מאוד את אביב גפן. אני נראה שאתה עשית בשימוש ציני באלוהים. מה זה? והסעיר גם אתכם בפייסבוק. דניאל כתבה, זה לא ויכוח דתי על עצם התפילה, אלא על כך שברור שהבחירה הזאת נעשתה מתוך הבנה שזה ישפיע על השופטים. כולה ברכה, אתה יודע, ולא התחלת לשיר, וכבר התרגשתי. ואנג'ל כתבה, אני בהחלט עם אביב. היה צריך לברך מחוץ לבמת האודישנים. מה זה? חנן בן סימון, שגרם למנטורים לצאת למלחמה על הקול שלו. כן! אני הסתובבתי ראשון! סיפר בריאיון בלעדי לאתר למה הוא בחר דווקא ברמי קליינשטיין. בחרתי ברמי כי אם צריך מרחב, רק מרחב. הוא אמר שהוא יאפשר לי את המרחב הזה, מרחב ואהבה. ואם חנן הצליח להפתיע אתכם... אני לא יודע, אני לא יודע! חכו שתראו את זה. המתמודדת יובל דיין, שגרמה למנטורים להתאהב בה, חיממה את הכל רגע לפני שעלתה לבמה. ושרה את השיר אהוב יקר בביצוע שלא שודר על המסך. לשלם בכאב, אהוב יקר. לשלם בכאב? זה לא אני אחראית על המילים. גם בטוויטר שלנו דאגתם להשמיע את הכל וצייצתם בלי סוף. שירלי אוחנה צייצה, הלוואי שהחיים יהיו כמו בדה וויס, להסתובב רק למי שמוצא חן בעיניי, לכל היתר לעשות גב. כדורגלן העבר אסי דום צייץ, אולי צריך לעשות למנכ״ל הבא אודישן בסגנון דה וויס. אז אני לא בטוחה שהוא יהיה בעניין אסי, אבל אין ספק שזה רעיון יצירתי. זה בי פאר הפרפורמנס הטוב ביותר שאני ראיתי כאן. בערוץ דה וויס ביוטיוב שברתם שיאי צפייה חדשים. האודישן של יובל דיין עשה למעלה ממיליון צפיות מהרגע שהוא עלה לערוץ. גם רועי אדרי וחן גואטה היו אהובים מאוד ביוטיוב וזכו להמון צפיות. בתוכנית הבאה תחרות בין המנטורים תופסת תאוצה. ואתם תמשיכו לצפות בכל הקטעים באתר, ביוטיוב, ולהגיב לנו בפייסבוק ובטוויטר, ואולי תיכנסו לכתבת הסיכום הבאה שלנו.